חברים, היום אני מביא לכם סקירה של יאליק. מקווה שתאהבו. בואו נתחיל. I've been so alone ever since I left the tribe. That's just how it goes, cause I like the מה קורה חברים, כאן דה ואי פי ג'ו, אנחנו עושים סקירה ליאליק, כמו שאתם רואים על פי הציור. הרבה זמן לא עשיתי סקירות, הרבה זמן לא עשיתי סרטון. עשיתי בינתיים סטיפ לנוזים שקיבלתי מיאליק. כמו שאתם רואים, הסרטונים האחרונים שלי זה היה של א' ודינר ליידי, אני אתן קישור בתחתית הסרטון. היום יש לנו פה ארבעה נוזלים שיאליק שלחו לי. יש פה את הלימונדה. פוקוס, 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 הנה לימונדה, 6 מיליגרם ניקוטין, הזמנתי את זה ל-MTL, ביקשתי מהם, וכמו תמיד, יאליק ויצחק עם הלב הגדול שלו, שלחו לי את הנוזלים האלה. יש פה פקן, פקן מילקשייק. חוץ מהנוזל הזה שהוא 6 מיליגרם ניקוטין, יש לי פה עוד 3 נוזלים שהם 3 מיליגרם ניקוטין, 70-30 VGPG. הנוזל הבא זה קודו, שזה שילוב של מלפפון ומלון, שזה נשמע מוזר לגמרי, אבל על פי מה שטעמתי בשבועות האחרונים הוא אחלה. הטעם האחרון זה קופי מילקשייק. כמו שאתם רואים, יצא לי להיית טיפה את הנוזל הזה, טיפה די הרבה, כי ממש ממש אהבתי אותו. ממש תקשיבו למה. אנחנו נתחיל עם הלימונדה. טעם מצוין, פעם ראשונה שיוצא לי לנסות 6 מיליגרם ניקוטין ב-MTL. כמובן, ב-DL אני משתמש לרוב ב-3, זה לרוב, כל הזמן אני משתמש ב-3 כי אני משתמש בעיקר ב-DL. הנוזל הזה הוא ממש אחלה, הוא חמצמץ כזה, מרגישים את הלימונדה, מרגישים את הפירותיות הזאת של הלימון, חזק לגמרי, טיפה מתקתק, טיפה חמצמץ. נוזל ממש מצוין מבחינתי, ל-MTL הוא בכלל פצצה, כי ממש אהבתי אותו. אין לי הרבה להרחיב על הנוזל הזה, הוא פשוט כאילו, הוא פשוט ממש נחמד. לא הייתי צריך הרבה סטיפ בשבילו, נגיד היה צריך סטיפ של איזה 4 ימים נגיד, שזה פשוט נתן לו קיק רצח. הבדל של 4 ימים זה היה פסיכי לגמרי. הנוזל הבא שאנחנו נעשה זה פקן מילקשייק. מרגישים טעם עשיר של פקן. מבינים שזה מילקשייק, נגיד אתה טועם את זה, אז מרגישים שזה שילוב ממש חזק, כאילו ממש חזק של פשוט חלב עם מילקשייק, כאילו לא, איזה שילוב מטומטם של מילים. מרגישים שזה פקן, יש טעם ממש ממש טוב של פקן, ממש איכותי, ממש אהבתי את הנוזל הזה, הוא ממש נחמד, כיף לאייד אותו, במיוחד נגיד בבקרים, בבקרים ממש כיף, ומבחינתי זה פשוט נוזל שאתה יכול לאייד אותו כל היום. עכשיו אנחנו נעבור לקודו, שיש לו שם מגניב לגמרי. נוזל ממש ממש נחמד, בהתחלה היה לי מוזר פיצוצים, כאילו שלקחתי את זה, זה היה המלצה של חבר שניסה את זה ואמר שזה אח של נוזל, וכרגע אני די מבין אותו. נוזלים ממש ממש מצוינים, מה ששלחו לי, יצא לי לעשות אותם כבר 3 שבועות כמו שאמרתי, ופשוט נהניתי מכל אחד מהם בצורות השונות שלו, נגיד ב-MTL וב-DL. קודו, היה לי מוזר מאוד, אבל בסוף גיליתי שזה אחלה של נוזל, פשוט התאהבתי בנוזל הזה. מרגישים יותר מלון מאשר מלפפון, כאילו אני מרגיש, מרגישים מלפפון אבל פחות, ממש פחות. ונגיד בהתחלה, שהיה סטיפ נגיד של שבוע, הוא עדיין הביא סוג של כמו כאפה כזאת כבדה לגרון, אפילו שאין שם הרבה ניקוטין, אבל בתכלס הוא נוזל ממש ממש סבבה, מרגיש טוב בגרון. אחרי סטיפ כמובן, כאילו לפני סטיפ הוא היה ממש ממש קשוח מבחינתי, ב-12
בשבילי כאילו, בשביל כל אדם זה שונה. עכשיו אנחנו נעבור לטעם האחרון שאני ספציפית מאוד מאוד אהבתי, לא יודע למה, לא היה לי סיבה מסוימת שפשוט אהבתי מאוד את הנוזל הזה, אבל קופי מינקשייק פשוט, לא יודע. פשוט נוזל מצוין, כאילו בבוקר זה פשוט נוזל שבא לך ממש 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 טוב, כאילו יש לו טעם מאוד עשיר של קפה. ממש טוב, ממש ממש אהבתי את הנוזל הזה. הראש שיש לי פה על הדרג זה ה-Limitless RPA שאייל הביא לי, תודה רבה. הוא משמש לי פה לסקירה, תודה רבה לך. ראש מצוין, חייב להגיד לכם. זה ה-RDTA הראשון שיצא לי עוד להשתמש בו נורמלי בלי שיהיה לי ליקים פסיכיים ו... פשוט, לא יודע, ה-RDTA הראשון שעובד לי כמו שצריך, כמו שהוא אמור לעבוד. נוזל מצוין. טוב, זהו, הגענו לסוף הסרטון. אני רוצה להגיד תודה רבה ליצחק ולכל הצוות של יאליק על זה שאתם תומכים בי בערוץ ונותנים לי להביע את עצמי נגיד בסקירות שלכם. אתם החברה הראשונה ששלחו לי את הנוזלים, תודה רבה לכם. ואני רוצה להודות לכם הצופים, שבעתיד תיתנו לייק ותירשמו לערוץ. אני מאוד יודע לכם אם תירשמו, זה ממש ממש יעזור לי וייתן לי פוש ממש חזק להמשיך לראות סרטונים. הסרטונים הבאים שלי אני מאמין שהם הולכים לעלות באיכות של התוכן, כיוון שאני מזמין עכשיו מיקרופון נורמלי, אז האיכות של הסאונד תהיה אני מאמין טיפה יותר טובה ממה שהיא. וזהו, תודה רבה לכם שצפיתם, ויאללה ביי.